רק אגיד את זה שאתה אומר. טוב. רגע. עליכם, יובל התלונן בימים האחרונים שיש לו תחושת נימול בידיים. במקום לרוץ לרופאים ומיון ועניינים, קודם כל בדקתי עם קופת חולים ואמרו לי שהתור הכי קרוב לאורתופד זה עוד חודשיים, שלושה. בסוף אחרי שצעקתי על איזה פקידה, הצלחתי להשיג תור ליום ראשון הקרוב. בינתיים אמרתי שנביא אותו לבייקיור. יובל, תשכב לא לזוז. פה בעצם מחברים את המכשיר שנקרא Global Diagnostic, זה פועל על רפואת תדרים. יובל, זה כואב? לא. לא מרגישים כלום. אה? לא מרגישים כלום. בסדר, אל תזוז. זהו, יובל צריך עכשיו לשכב 8 דקות בערך. יש פה את הבדיקה שרצה, אחר כך אנחנו נקבל את התוצאות גם ברמה מומחשת, ויזואלית במחשב, נוכל לדעת אולי מה הגורמים או מה הסיבה, במקום ללכת עכשיו למיליון רופאים ולבדוק, ולחכות הרבה זמן בתור. אגב, גם כשמאיה הקטנה שלי עברה איזושהי פציעה וכאבים מאוד קשים ברגל, אז פשוט הבאתי אותה לפה, רגע לפני שרצתי למיון. לא ידענו בדיוק מה הפציעה, אבל גילינו אחר כך פגיעה במיניסקוס, משהו שנגיד אם היינו הולכים למיון, לא היו עולים על זה בבדיקת רנטגן, אלא רק ב-MRI. ופשוט הבנו את זה, וראינו גם שיש לה שריר תפוס, וטיפלנו. אז אם יש לכם בעיות עם ילדים, או בכלל דברים שמצריכים מיון, כי הוא יובל התלונן כבר כמה ימים שיש לו חוסר תחושה ביד, תחושת נמלולים. שעד נרדמה לו, וזהו, ותכף נראה מה הביאו את הצעות. אז כמו שאתם רואים, זה המכשיר בבדיקה בלייב. יובלי, זה כואב, אתה מרגיש משהו? לא, חוץ מקצת קור מהמדבקות, אני מרגישה. כן, זה מדבקות שמחברים אלקטרודות, וזהו, ואנחנו נראה תכף מה הבעיה, אם זה ברמה עצבית, אם זה ברמה אחרת, ובהרבה מקרים המכשיר גם יכול לייצר טיפול פה. אז בפעם הבאה, הילדים שלכם נפגעים, נפצעים, תזכרו את זה, זה נקרא ביוקיור, יש להם סניף בקניון איילון ובחיפה. זו בדיקה של 8 שעות, לא כואבת, ואני אראה לכם אחר כך, אני אפתח עוד שידור חי, אז אתם מוזמנים לעקוב ולראות בעצם איך רואים את התוצאות של הבדיקה. אני עברתי פה טיפולים גם במשך תקופה על דלקת פרקים, על לופוס, כאבים כרוניים שסחבתי במשך שנים, ופשוט כבר מהטיפול הראשון מרגישים הבדל משמעותי. אם יש לכם כל מיני בעיות שלא מצליחים לאתר, מחלות, פגיעות, כאבים מסוימים, גם זה מולי פיברומיאלגיה, חולשה של מערכת חיסונית, זה פשוט מה זה עושה, זה איזון של הגוף עם תדרים. ממליצה לכם מאוד מאוד בחום לבוא, לפחות תתחילו מבדיקה, אל תגידו להם כלום, זה מיותר, אצלי זה יותר אפילו שוברים ביד, שבר מגיל 12 או 13, חולשה של האגן ועוד כל מיני בעיות, למרות שאני רק בת 36, הגדירו אותי פה כמקרה גריאטרי קשה. וזהו, זה פשוט מדהים, וזה לא עולה כסף, זה לא עולה הרבה כסף, וזה חוסך לכם ים זמן. מיוחד מקרים של חשד לשבר לילדים, אם זה במהלך היום, אז כדאי מאוד לבוא לפה, זה קניון איילון, רק 8 דקות. זהו, אז תישארו, תעקבו עוד 10 דקות, ככה אנחנו נתחבר עם התוצאות, תוכלו לראות איך רואים את זה במסך. זהו בינתיים, אז ביי.